שלום, אני כרמל והיום אני אלמד אתכם כסף ממש יפה בקלפים. יש לי פה ג'וקר, קינג ו9, בסדר? עכשיו אני מחבר את שלושת הקלפים ואני עושה ככה, ועכשיו יש לי ג'וקר, 9 ו8. אוקיי? אני עוד פעם מחבר את הקלפים ואני עושה ככה, ועכשיו יש לי 8, 9 ומלך. עכשיו איפה הג'וקר? בואו נחזיר אותו. שם את זה ככה ועושה ככה, אוקיי? עכשיו יש לי מלך, ג'וקר ו8. עכשיו אני מחבר אותם, תן מכה, ויש לי ג'וקר, 8 ו9. רוצים ללמוד איך עושים את זה? יאללה. קודם כל, אין לי 3 קלפים, יש לי 4 קלפים. לוקחים, עדיף שזה יהיה הקלפים האלה, ג'וקר, 8, מלך ו9. הם לוקחים את ה8 או את ה9, לא משנה. אני לקחתי את ה8 ואני שמים את ה9 למטה, ככה שזה נראה שיש לכם קלף אחד שיש פה 2. עכשיו, מתי שאתם מחברים אותם, תמיד תדאגו שהשתי קלפים יהיו באמצע של הזה, אוקיי? עכשיו שאני עושה ככה, אני לוקח את שתי הקלפים הראשונים בלי שיראו שיש לי פה עוד קלפים. נראה שזה הביא, הנה 8, 9 וג'וקר, שב9 יש גם את המלך. עכשיו אני שם את זה באמצע, ועכשיו שאני פותח אותם, פותח את שתי אלה, ואז יש לי גם מלך.